ומי שרוצה את חוויית האלוהות עצמה, עליו להיות איש אמת. כי האמת היא שהאדם הוא כבר אלוהים ממש, והאדם לא חווה את זה, כי הוא חי בשקר ומשקר את עצמו שהוא רק בן אדם. והאדם בגלל השקרים שלו, חושב שהאני שלו הוא את הנשמה והתודעה שלו, והאדם לא מבין שהוא זאת גם הישות הראשונה. האדם לא מבין שהוא... האדם לא מבין שהוא זאת גם הישות הראשונה, שהיא האחדות של המציאות בהי הוא אלוהים עצמו. כן, מה זה אומר? לא חכה, עוד לא הסברנו כלום. ומי שרוצה את חוויית האלוהות עצמה... ככל שתהיו יותר, אתה תחכה. זה ממש מופשט. זה מה שיפה בספר. זה כמו תרכיז שאפשר... איך אתה רוצה לשנות את התפיסה, את המקום של התפיסה הרגילה שלך? וכאן, ניקרץ לשנייה, נצפי לבד. מישהו פה נכון. התרגזז מאוד. זה כאילו כבר הסוף. כאילו אם סיימת את כל הספרים ולא... זה מה שצריך. זה תכלס, בסוף בוא נלך לשורש. ומי שרוצה את חוויית האלוהות עצמה, מי שרוצה להגיע לחוויה הזאת של האלוהים, שהכל כרצונו תמיד, עליו להיות איש אמת. מה זה קשור ללהיות איש אמת? מה קשור זה שאני אהיה איש אמת, לזה שאני אחווה שאני אלוהים ושהכל כרצוני תמיד? איך זה קשור? שאלה מה זה איש אמת? קשור, כי... שנייה, זה שאלה אחרת מה זה איש אמת. אבל עכשיו פה אני אומר משהו, ואיך הבנת האמת תביא אותך לחוויה שאתה אלוהים, כי האמת היא... כי זאת האמת. שאתה כבר אלוהים. ואתה לא חווה את זה, כי אתה חושב שאתה רק בן אדם. מה זאת אומרת אני אלוהים? אבל אני רק... אתה נעול על זה שאתה רק בן אדם. אבל שימו לב, ואז בגלל זה אתה חושב שאתה רק בן אדם, אז אתה לא חווה שאתה אלוהים. ואם אתה תהיה איש אמת ותזכך את עצמך, פתאום אתה תראה שאתה אלוהים. ואתה גם תראה את זה בידיעה מחויבת. מה הכוונה בידיעה מחויבת? אתה תראה את זה כאובייקטיבי. זה כאילו לא יהיה תלוי בך אם אתה אלוהים או לא. זה לא שאתה תגיד, טוב, עכשיו הבנתי שאני אלוהים. זה כאילו, זה מכל הצדדים יעטוף אותך. לא יהיה לך בחירה אם להודות בכך שאתה אלוהים או לא. אין לך בחירה יותר. מבחינתך אתה אלוהים בלי בחירה. אין לך בחירה להיות או להיות אלוהים. רק זה כאילו, כדי לנטרל את הקונספט הקודם, שזה תלוי בבחירה שלך. זה לא תלוי בבחירה שלך. אתה אלוהים וזהו. אין פה, אין לך עוד אופציה לחשוב על ההפך. היות וגם עכשיו אין בחירה. וגם זה... זה מוכיח שזה עכשיו נהיה אלוהים. שנייה, שנייה. וגם זה יש עוד הסברים בספר. מה זאת אומרת שבסוף לא יהיה לי בחירה? ותמיד אני יכול לחשוב הפוך. גם בזה יש תשובה בספר, בפרקים נוספים. איך אתה יכול להגיע לאמת מוחלטת? איך זה יכול להיות כזה דבר? כאילו מי אמר? אז אני מבין שאני אלוהים, אולי זה לא נכון. יש לזה תשובה בספר במקום אחר. כן.